זהירות, שמי דיבה. שקט, שקט, דיבה. פליקס, לא התעוררת, בוא מהר. זהו יומו הראשון של פליקס בבית הספר החדש שלו, וגם הסיכוי האחרון שלו. אסור לשחק, לרוץ, לצרוח ולקפוץ. אז ללשום וללמוד בלבד. ננשום ונלמד בשקט. יש רק בעיה קטנה אחת. הפרת ביום הראשון שלך יותר כללי מכל תלמיד אחר שרוצה להתקבל לכאן. או-או. אם תסתבך איתה בצרות, אז פשוט תדמיין אותה עירומה. או שתדמיין שהיא פצפונת. אתה אף מכאן. מה קורה פה? הופ הופ. מה קורה? יש לי סיוט? זה מה שהיית רוצה. וואו, אתה ענק. גברת שמיט גסנוויין הצטמקה? או, זאת בובה? תבקש שאני ישוב גדולה. מה אתה עושה לי? את דף התשובות שלי עכשיו. אין מצב. אני אזור לך רק אם תעזרי לי. אין כאן מספיק תלמידים. פשוט נצטרך לסגור את בית הספר. אין שום סיכוי שאני אתן לחנון הזה לגנוב את בית הספר שלי. כדי להציל את בית הספר... תיזהר, זה ממש... מאובק. על גדולים וקטנים. לעבוד ביחד. אני צריכה ארוחת בוקר. אמרת משהו? לא. רק נדמה לך. הצילו, קיבצתי את המורה. תחתוך לך? לא, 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 זה בסדר. בקרוב בבתי הקולנוע.